זה יהיה נהדר. אבל אין לי שום מושג איך להיות נסיכה. זה קל. את רק צריכה לשמור על כמה כללים פשוטים. נסיכה יודעת לאכול רק בנימוס. נסיכה בוחרת נעליים בלי היסוס. ארוחה במיטתה, את הכתר היא אותה. לרגליה יעניקו כל פינוק. נסיכה זוכה לחיות חלום של מציאות. חייכי חיוך חביב גדול, שמלה חדשה וזה הכל. ככה צריכה הנסיכה להתנהג. כובע נוצר על הראש, נסי יוגה כדאי וגם בריא. עכשיו כפיפות וגם לעטות כפפות ולעופף. הכתפיים, המותניים, ציפורניים ועיניים. ראש פונה לאט מצד אל צד. לא נושמת, מתקדמת, מחייכת, מהנהנת. את המלכה של כל אחד. נחמד! נסיכה תישא ברכת שלום אל העולם. נסיכה עושה הכל בדיוק ממש מושלם. כוכבת פופ יודעת על במה לזוז. כוכבת פופ עם ביטחון 100%. חזרות בלי הפרעה, בכל ערב הופעה. אוהביה יעניקו לה פינוק. כוכבת פופ לכל אחד תיתן חיבוק. תצוגות אופנה ממש חשוב. לטוס עכשיו ומחר לשוב. בלי חברים חוץ מגיטרה וכלבלב. לצייץ בטוויטר לכולם. ראיונות סביב העולם. כל מריץ גם אם מוזר אותו נורא. מצלמה כאן, מצלמה שם. מצלמה כאן, מצלמה שם. עוד חתימה ועוד אחת. מתלבשת, מתרגשת, מתלהבת, מאוהבת. ותמונות ברשת כל הזמן. מושלם! להיות כוכבת זה לחיות מול מצלמה. להיות כוכבת כי כל העולם במה. לא נושמת, מתרגשת, מתקדמת, מתלבשת. ראש פונה לאט מצד אל צד. אוהבת קיירה. מצלמה כאן, מתחנחנת, מצלמה שם, מהנהנת. את המלכה של כל אחד. נחמד! נסיכה עושה הכל בדיוק ממש מושלם. כוכבת פופ היא הכוכבת של כולם. מוכנה? מוכנה.